לפני התקופה הצלבנית, המשיכו לאורך התקופה הצלבנית, תחדה הסעודה האחרונה שאנחנו מכירים, והמשיכו אחר כך לאורך התקופה הממלוקית והאוטומנית, ואכן יש פה באמת מבנים מגובבים אחד על השני, כשלמעשה נגיד, יש פה הדים גם לבנייה מוסלמית, גם לבנייה נוצרית, והחצר הזאת למשל, זה חלק מקלויסטר. קלויסטר חצר במנזרים, יש חצר כזאת שהנזרים יכולים ללכת הלוך חזור, כן, היום, למשל, אנחנו יכולים לראות פה חופות, מי שבא לפה בערב, לפעמים חופות, וזה מרחב ש... חלקן. כן, תקסים. תקסים יהודיים, וכל המרחב הזה הוא עבר תהליך של יהוד עכשיו, אז הוא כולו יהודי, אז עושים שימוש כמובן בבמות ובחצרות, אבל הם נבנו, כאמור, בתקופות קדומות יותר, ובאמת קשה להגיד, זה שייך לתקופה הזאת, וזה שייך לתקופה הזאת, יש פה באמת... זה אני לא יודע להגיד לך, זה אני לא יודע להגיד לך. אבל אני מדבר על החצר, לפי דעתי העמודים יורדים עוד למעלה. אז אני לא, אבל אני לא יודע להגיד לך מתי בנו פה את הבמה. סך הכל, המקום הזה בשנות ה-50 ובשנים האחרונות עובר שיפוצים ועובר שדרוגים. עכשיו נכנסים לפה עוד גורמים וכל הזמן משפצים אותו, הריצוף פה נראה חדש סך הכל, כן? למעשה יושבים פה נוצרים, פרנציסקנים, אמרנו שהם מגיעים לפה כ-200 שנה קודם, הם יושבים פה 150 שנה קודם, והם מקבלים מהסולטן הממלוקי אישור לקיים נוכחות נוצרית קתולית בארץ הקודש, לראשונה מאז שגורשו מכאן במסעות הצלב. לאט לאט, מוסלמים שונים לא כל כך אוהבים את הרעיון ש... יש פה נוצרים שמקיימים חיי תפילה וחיי ליטורגיה וגם מתפתחים, ומסתבר שהנוצרים פה התפתחו ובנו, והדבר על פי הנכבדים מוסלמים של ירושלמי מהתקופה נוגד את תנאי עומר, ומתחילה בעצם מתחיל איזשהו תהליך של תלונות לסולטן בקהיר, כשבסופו של תהליך, ולא נכנס לכל הסיפור, למעשה, לתוך המתחם הנוצרי מוחדרת נוכחות מוסלמית, והנוצרים מסולקים מקבר דוד. אמצע המאה, 15,452-5, משהו כזה, מסולקים הנוצרים מקבר דוד, והם עדיין במתחם, ויושבים פה כמה עשרות, 10-15 מוסלמים סופים, והם מקיימים פה חיים, חיי תפילה, למעשה, יש פה אלמנט של ריבת, משהו כמו הריבת, אנחנו מכירים את המונח הזה היום מהמורביטון בהר הבית, אבל הדבר הזה הוא סוג של ישיבה מתנחלת. כלומר, אני יושב, ישיבה מתנחלת, אני יושב בלב האתר הקדוש, בעצם מה שאני עושה, אני לומד, לומד תורה, לומד קוראן, לצורך העניין לומד לימודי דת, אבל גם נמצא פה כדי לקיים נוכחות אל מול האויב. עכשיו זה אותו רעיון של המורביטון בהר הבית באל-אקסה, אותו דבר פה, והריבת הוא באמת מושג שקשור להגנה על מקום קדוש אל מול הכופרים באמצעות אותו רעיון של לימוד, חבר'ה, ספרה וסייפה, לימוד ועמידה אל מול האויב. כלומר, ואכן מתחיל פה הסיפור הזה 100 שנה לפני הוואקף של הסולטן סולימן, עוד בתקופה הממלוקית. הסולטן ג'קמק זה התקופה הממלוקית המאוחרת, כן? מפקיע מידי הנוצרים את המקום הזה. הנוצרים מאשימים את היהודים בכך שהם הדיחו את המוסלמים, כן? למעשה, כי היהודים תמיד, אתם יודעים, עוד מסיפור רבי עובדיה מברטנורה. עוד מזמן ישו, אבל הסיפור של רבי עובדיה מברטנורה שמגיע לפה ומספר על קברי דוד, זאת אומרת, יש פה גם רצון יהודי להגיע ולקיים פולחן יהודי באזור הר ציון, קבר דוד, כן? למרות שהיהודים היו פשוט פחות פונקציה, היה להם פחות כוח באותה תקופה, אבל הם חיו כאן והתקיימו כאן לצד המוסלמים. בתקופות האלה יהודים הם מדברים על המקום הזה?
כן, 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 מדברים, בטח, יש, יש קודם כל הרמב"ן ובר תנורה, קצת לפני, במאה ה-13 הם כותבים, במאה ה-12, בתקופת הצלבנית יש פה מבקרים יהודים. ברגע שמהמאה העשירית, למעשה, הופך להיות קונצנזוס בעקבות אותם היסטוריונים מוסלמים שכותבים על זה, שמהדהדים את המסורות היהודיות נוצריות, מהתקופה הצלבנית יש פה ממש כאילו, זה ברור לכולם שכאן בהר ציון, קבר דוד, חדר הסעודה האחרונה ומקום מנוחתה של מרים ומקום ירידת רוח הקודש. כן, וזה אתר קדוש לכולם. דרך אגב, משפחת דז'אני עצמה היום אומרת שאין לה התנגדות לכך שיהיה פה מקום שהוא סמל לשלוש דתות, רק הם אומרים שהם לא מוכנים לוותר על הזכויות שלהם בוואקף. זה לא עומד בסתירה. עכשיו, כשמקדישים את הוואקף 100 שנה אחרי אותה השתלטות על קבר דוד, האוטומנים בונים את המסגד. דרך אגב, בתקופה האוטומנית לא ראו את המחרב שפונה צפונה מעבר לקיר, כי בעצם כל המקום היה מכוסה בשטיחים, ולכן הגומחה שמעבר לקבר היא פונה שפונה צפונה, נוסעים שנכנסו לקבר דוד מאז הוואקף לא מספרים על המקום, על הגומחה הזאת, כי היא מוסתרת בשטיחים. כן, הקבר עצמו, הנפש, מצבה הזאת מכוסה בשטיחים, ובונים פה עריכים, עריכי קרמיקה כחולים, ירוקים, יפים. תסתכלו, הנה הכניסה. זה השיפוץ האחרון, זה היה קיים. כן, הנה הכניסה, הנה העריכים. עכשיו, יש לנו מזל שמסתובב איתנו פה דוד, שהוא האחראי על קבר דוד מטעם משרד הדתות, כן? אז הוא בטח מכיר את הסיפור טוב ממני. ב-2013, תראו, המקום הוא עובר... יש פה את העריכים האלה, האוטומנים, כן? אתה יכול לראות כאן. זה מהמאה ה-16? כן, לא, זה מהמאה ה-16-17, כן? שיפוץ אוטומני שנעשה פה, כן? ולמעשה, זה היה קיים פה. עד 2013, כל מי שזוכר שנכנס לכאן, היית נכנס למרחב שהוא מרחב אוטומני. זה היה נראה כמו משהו... בוא נגיד, הפיזיות של המתחם עדיין שידרה איזה... איזה איסלאמיות כלשהי. עכשיו יש פה תהליך שהוא אפשר לאהוב אותו, אפשר לא לאהוב אותו, צריך להכיר בו, יש פה תהליך של יהוד המרחב הזה. וכחלק מאותו תהליך שהתחיל ב-48, אתם יודעים, איך קוראים לו, נו, ברח לי עכשיו, המשורר שהיה חבר כנסת, כן, כן, ומדריך גרינברג, הוא מגיע לפה בשנות ה-50, עם פטיש קטן. והוא חבר כנסת, אני לא זוכר מתי בדיוק, הוא היה חבר כנסת, כשהוא כיהן כחבר כנסת, הוא הגיע לפה לביקור בקבר דוד, שאז היה פה תהליך מאוד אינטנסיבי של יהוד המרחב על ידי משרד הדתות, שין זיין כהנה, לא יודע אם אתם עדיין מדברים עליו במשרד הדתות, אבל כן, אבל הוא היה באמת הדמות המרכזית, ואורי צבי גרינברג בא לפה עם פטיש קטן, ויש פה כל מיני כתובות אסלאמיות בערבית או בטורקית אוטומנית, והוא שבר אחת מהן. משהו סמלי, לא פירק את כל הכתובת, אבל אמר שהוא עשה את זה כאקט סימבולי של יהוד המרחב, ובצורה מודעת, בצורה מאוד מודעת. אז אותו דבר, התהליך הזה המשיך בכל מיני דרכים, וב-2013 רשות העתיקות החליטה לשקם את הקרמיקה האוטומנית, לעשות שיפוץ יפה ולשחזר ולתקן איפה שצריך. וזמן קצר אחרי השיפוץ, אני חושב באמצע, ביולי 2013, בא מישהו עם פטיש בלילה והתחיל לשבור את העריכים. כן? עכשיו, המשטרה פתחה בחקירה, כן? בעיקרון, לא היה נזק מאוד מאוד גדול, שברו קיר מסוים, כמה עריכים, אני לא יודע בדיוק מה היה פה, אולי אתה יודע? תקיר הקדמי. ושבוע, שבועיים אחר כך, בזמן שהמשטרה עוד חוקרת את ה... בעצם את הסיפור הזה שמישהו נכנס ושבר עם פטיש, באמצע הלילה, כנראה יותר מבן אדם אחד, כנראה עם כלים מכניים, חשמליים או מכניים, נכנסו ועבדו לאורך, למשך מספר שעות, בצורה שיטתית, על מנת... לא היה. לא בצורה, אלא ופשוט ופשוט פירקו לחלוטין את ה... זה עוד אחרי המקרה הראשון. זה שבועיים אחר כך. ולא, לא, שבועיים אחר כך. כן, עכשיו עד היום אני חושב שאין על זה ממצא.
היום יש מצלמות. אמרו שהוא אמר שבאו לחלום, תפסו מישהו. תפסו מישהו איזה תימהוני מהגל הראשון, שהוא אמר שזה מפריע לו לשידוך שלו, וזהו. אה, נכון, נכון. וזה זה נגמר. כן, בקיצור, לא... אני לא יודע אם הוא התחתן. עכשיו, מה שאני מציע, תראו, אפשר להיכנס בעזרת נשים, מעל ה... אני לא הבאתי את הכיפה שלי. החלטתי להתחיל איזה... אפשר בעזרת נשים לראות בכניסה את השרידים של הקרמיקה. מה עוד אפשר לראות? כשנכנסים לקבר, בעי שאתה עומד מול המצבה, תסתכל אחורה ולמעלה. ואז אתם רואים את השאריות של הקרמיקה. בעזרת גברים נשים. גם וגם. גם וגם? כן, למעשה, כי זה, יש שם, זה אזור מחולק. ומה עוד אפשר לראות? את הנפש של הקבר. שהייתה מכוסה בפרוכת, בכיסווה איסלאמית, כן, היום היא לא מכוסה בפרוכת, לפני כן היא הייתה מכוסה בפרוכת יהודית, עכשיו, מה זה? יש פרוכת. יש. אה, יש עכשיו? לבנה, לבנה. כן, אז לפני כן כמובן היה כיסווה, יעני פרוכת איסלאמית, כמו שאתם מכירים בעיני אבי מוסה אולי מי שראה, ובעזרת גברים, או בבקסת של הגברים, תסתכלו, כשאתם נכנסים, עוד לפני שאתם נכנסים לקבר, ממש בחלל הראשון, מצד ימין יש את הספרייה, אתם לא תראו ממש מחרב, אבל אתם תסתכלו למעלה ואתם תראו שני חריצים, כן? בקיר הזה שפונה דרומה, בקיר הזה, כן? שמעידים על כך שמאחורי הספרייה יש מחרב. מי שזוכר עד לפני שנתיים, היה שם ארון קטן כזה. כן. ואז עוד היה אפשר לראות את הקצה של המחרב מציץ מעליו, נכון? גם כששיפצו, אז... נכון. אז ראו את המחרב עכשיו, ודוד סיפר לי שגם שיפצו את המחרב כי הוא היה מתמוטט. הוא היה ממש ממוטט. אנחנו מדברים על מקום קדוש למוסלמים שהיה למעשה ב-400 שנים האחרונות מסגד. כן? קבר דוד היה אתר קדוש יהודי. מסגד שלא נפנה נגד היהודים, כאילו, מסגד לדוד. מסגד לדוד. תראי, היהודים לא היו פה ממש פונקציה, המאבק היה עם הנוצרים. המאבק היה עם הנוצרים, מי שסולק מפה בשביל לבנות מסגד היה הנוצרים. היום אנחנו מספרים שהנוצרים והיהודים התקוטטו, שניים רבים, השלישי לוקח. אני מהקריאה שלי בטקסטים רואה שלמעשה עיקר המתח היה יהודי נוצרי מוסלמי והיהודים היו בתווך וסבלו מזה למשל הסיפור המפורסם של גזרות הים שבמשך 50 שנה במאה ה-15 יהודים לא יכולים לעלות על סירות מאירופה לישראל וסחורות של יהודים כן? בגלל המאבק על קבר דוד כן? שהנוצרים מאשימים את היהודים בתחכנות והאפיפיור מוציא צווים נגד היהודים. אני מציע שניכנס לקבר כדי לראות את מה שציינתי.